היי, טוב, כמו כולנו, אני בין הבית לבין להגיע לעבודה, לשפץ, לסדר, לארגן, אולי להתרענן, אולי לפנות את האנרגיה שקורית כאן בזמן האחרון. אז אני כמו כולם, לילות לבנים, לא ישנים כמו שצריך, סטרס, לחץ. אז באמת חברה שלי אמרה לי, רויטל, זוכרת, הייתה תקופה שהייתי מתעסקת בנושא יוגה פנים, או כל מה שקשור לשרירים של הפנים. לפני 15 שנה למדתי את כל מה שקשור לשרירים לפנים. ואז החלטתי שאני אעשה לכם איזשהו ככה כמה דקות של איך להפיג את המתחים מהפנים, איך לגרום לקמטוטים שלנו להיעלם. ניתן לעצמנו כמה דקות, זה יעלה לנו גם את המצב רוח, גם האור שלנו יהיה יותר מוצק, גם יהיה לו גוון חיוני יותר. אז החלטתי להרים את הכפפה ולעשות את זה. אז תודה לאורית על הרעיון היום בבוקר. קחו לכם איזשהו סרום על פנים נקיות. אתם לוקחות סרום, שמות, לא חשוב איזה, רק שהוא יהיה באמת סרום שנספג, לא משהו שהוא נשאר כשמן. אני אלמד אתכם טכניקה איך אני מורחת את הסרום בדרך כלל, ואיך זה יוצר ממש גם זרימת דם טובה לפנים, גם ממצק את האור בצורה שהיא נכונה, וגם אחר כך אני אראה כמה זמן זה ייקח לי. יכול להיות שאני אראה עוד 3 תרגילים שהם תרגילים של מיצוק שרירי הפנים. שרירי הפנים הם באמת ממש הסתעפות של שרירים, משתלבים בשרירים, מכיוון הצוואר עד החלק האחורי של הראש. ואז מה שקורה, הרבה פעמים כשאנחנו מגיעות לגיל ההתבגרות, מעל גיל 35 אני מגדירה את זה גיל ההתבגרות השני, אז כל העניין של הגרביטציה הולך קדימה, ואז יש באמת את הנפילה של האור שלנו. ומה שאפשר לעשות, אפשר לעשות כל מיני תרגילים שיכולים למצק את האור. אז אני אתן לכם כמה תרגילים קטנים, לא יותר מדי, אז בואו נתחיל. הדבר הראשון, לקחת סרום. לוקחת, מחממת אותו מעט, מורחת על הפנים, תמיד בתנועה מעגלית כזאת, וגולשת למטה. הדבר הראשון שאני עושה, לוקחת את האצבעות ועושה ממש ככה כמו 2 צוותות כאלה. והולכת וחוזרת. ממש החלק הזה יושב על ארובת העין כאן, זה אפילו לא נעים בהתחלה, אבל אם תתמילו, אתם תראו שמהר מאוד, האזור הזה כבר לא יהיה רגיש. ואז אני עושה תנועה כזאת, ואז אני גם מזרימת הדם, גם אם יש הצטברות נוזלים, זה ככה מנקז אותם. יורדת למטה, לאזור הלסת. כל פעם לפחות איזה משהו בין 7 ל-10 פעמים. על המצח, יש לי כאן עצם אחת מעל הגבה, עצם שנייה בארובת העין. כמו שאמרתי, מה שקשור לארובת העין זה לא נעים, אבל כמה שתתרגלו יותר, למשל לי זה כבר נעים, לי אין בעיה, זה לא מציק לי, זה לא כואב, אבל בהתחלה כשאני מראה, או שבהתחלה שהייתי עושה ללקוחות, זה מאוד מאוד רגיש, אני יודעת. אחרי שעשיתי, לוקחת רק אחד, מכאן בצורה מעגלית, ומטפסת למעלה. חוזרת 1, 2, 3, ומטפסת למעלה. 1, 2, 3, ומטפסת למעלה. ולוקחת את כל האגרוף, ועושה בצורה כזאת. כבר אני מרגישה טוב, מזמסתי את עצמי. כיף לי, נעים לי, חם לי, האור מרגיש יותר קורן, יותר זוהר. זה דבר ראשון. זה איך למרוח נכון סרום, שיגרום לסוג של מיצוק של האור, כן זרימת דם מאוד מאוד טובה. לגבי התרגילים שאמרתי. אז אני אראה לכם תרגיל אחד, שהוא התרגיל שהוא יושב על האזור של הנפילה שיש לנו כאן, באזור הסנטר. יש הנפילה שנוצרת בחלק הזה, באזור מתחת לסנטר. אז אחד התרגילים שממש ממש ממצקים, זה עניין של לקחת את הלשון ולעשות הברשה בין השיניים. עכשיו אנחנו סופרים 10, זה לא קל. עושים עצירה, עושים 10 לצד השני. ואז אני לא אמשיך איתכם, כאילו פעם אחת, לעשות לפחות 10, 10, 10, 10, ואז לעבור למקום אחר. אז בואו נתחיל.
תרגישו את זה כאן, זה לא נעים. אם זה מציק לכם, קשה לכם, עוצרים וחוזרים חזרה. עושים הפסקה קטנה וממשיכים. צד שני. ממש מרגישים את זה כאן. אתם תעשו בבית הפסקה של כמה דקה-שתיים, ותחזרו חזרה עוד הפעם על כל צד. הדבר הזה, אחד, עובד לנו על הנושא של כל עצם הלסת, כל הקטע של החלק הזה, נורא נורא מחזק. אם תתמידו כל יום, אתם לא תאמינו שתוך 10 ימים אתם תראו הבדל משמעותי בקו הלסת. דבר נוסף, את העניין של השפתיים. העניין של השפתיים, השרירים של השפתיים והשרירים של העיניים זה שרירים טבעתיים. ומאוד מאוד קשה לחזק אותם. אז אחד הדברים שגם לא חושבים על זה אף פעם לחזק אותם. אז אפשר משהו נורא נורא פשוט להתמיד, זה פשוט לקחת את היד, לשים אותה בצורה כזאת, לתת נשיקה, ממש כאילו רוצים לתת נשיקה חזקה, והיד הזאת פשוט נותנת התנגדות. אותו דבר, סופרת עד 10. יופי, עושה כרגע הפסקה, ועוד הפעם, אותו דבר חוזרת על הקטע הזה. אם תעצרו שנייה ותנסו להרגיש מה אתם מרגישים, תרגישו שאת השרירים הטבעתיים סביב השפתיים. אבל שתהיה התנגדות, שימו לב בלסת שלי, שאני ממש נותנת כאן התנגדות לאצבעות. יופי, סיימתי. כבר משחררת את זה. אוקיי, אז עשינו את האזור הזה, עשינו את השפתיים, עכשיו על העיניים. העיניים, מה שאנחנו עושות, זה עבודה שהיא מאוד מאוד קטנה, אבל מאוד מאוד נכונה. לוקחת את האצבעות, מניחה את האצבעות כאן, ואני כאילו מותחת מתיחה נורא נורא קטנה. ומה שאני עושה, אני מתחילה לנסות למקד את העין בצורה כזאת, אבל בגלל שאני תופסת את האזור של השרירים האלה ומותחת אותם כלפי מטה, אז יש התנגדות. אז אותו דבר לספור עד 10. יופי. שוב פעם, ממתינים, וחוזרים על זה עוד הפעם. ממש להרגיש שאתם נותנים התנגדות. מעולה. אם תעשו את 3 התרגילים האלה, לפחות 3-4 סטים, תוך 10 ימים, לא תאמינו, תראו ממש שיפור בגוון האור, בחיוניות של האור. יאללה, מקווה שגרמתי לכם קצת לאיזה משהו חיובי, ושנייה אחת, כמה דקות התנתקות ממחשבות על לא יודעת, על מוטרדות, על עייפות, על תשישות. שיהיה לנו אחלה יום, ואמן אמן, אמן אמן, שיגמר מהר כל התקופה הזאת, ונחזור לשגרה משעממת, ונחזיר את המספרה למספרה פעילה, ושאנשים יבואו לכאן ויהיה לנו שמח וכיף. אוהבת.